פעם אחת היה עץ. והוא אהב ילד קטן אחד. וכל יום הילד היה בא ואוסף את העלים של העץ. ועושה מהם כתרים ומשחק במלח היער. אך הזמן חלף לו, והילד הלך וגדל, ולעתים קרובות העץ נשאר לבדו. ואז הילד בא יום אחד אל העץ, והעץ אמר, בוא ילד, בוא תטפס אל הגזע שלי, תתנדנד אל הענפים, תאכל תפוחים ותשחק בצלי, תהיה מאושר. ואז הילד טיפס על העץ וקטע ממנו את התפוחים ולקח אותם איתו, והעץ היה מאושר.